כן, אנחנו יש לנו פרשת שבוע, פרשת ויצא. יעקב אבינו יושן. כן, יעקב אבינו חולם את החלום ומראה הנבואה הגדול, והנה סולם מוצא בארצה וראשו מגיע השמיימה. אומר בספר שחיטת חולין, אומר שאומר לפי דעתי, אני אומר שלא ראה מלאכים ממש עולים ויורדים, אלא כך נראה לו בחלומו, שהסולם עשוי ועומד להיות מלאכים עולים ויורדים בו בשעת הצורך. ולכן אמר עולים, שדרך בני, קודם כל כדרך בני אדם לעלות תחילה בסולם ואחר כך לרד. נראה לו שהיה עומד לעלות כדרכו, כדרך שאר בני אדם. אבל אם היה רואה מעשי המלאכים ממש, היו יורדים ואחר כך עולים, שדירתם למעלה. ככה מפרש. ויש עוד, יש לנו עוד פירוש, בספר בכור שור אומר, לא, כל זה הבכור שור מביא, אחד מהראשונים, מגדולי האחרונים הוא היה. אומר, פירוש אחד, כמו עולה ויורד בסכין בשחיטת חולין, ככה דרך לומר עולה ויורד. אבל באמת הם היו צריכים לרדת תחילה ואחר כך לעלות, וזה עשוי להיות עלייה וירידה. ויש מפרשים, לפי שראה אותם עולים ואחר כך יורדים, אמר שזה מלאכים של ארץ ישראל, חוץ לארץ שעולים, מלאכים של ארץ ישראל, הפוך, מלאכים של ארץ ישראל שעולים, מלאכים של ארץ ישראל שיורדים. אומר ולא נראה לו, הבכור שור אומר ולא נראה, כי מעולם לא חשב יעקב שדירת מלאכים למטה, וכי מה אמר מה נורא על מראה השכינה שראה, ולא על הסולם שקבוע שם וידוע שהוא שער השמיים. כן? אחר כך יעקב אבינו הולך והוא פוגש את אירועים, אומר להם, הידעתם את לבן בן נחור? ואמרו לידענו, ויאמר להם השלום לו, ויאמרו שלום. אומר, הטור על התורה אומר ככה, אומר, לא אמר לבן בן בתואל. מה הם אומרים לו? הידעתם את לבן בן נחור. מה זה בן נחור? נכד של נחור, נכון? בתואל היה הבן של נחור. אז לבן נכד של נחור. למה לא אמר בן בתואל? אומר, בגלל שנחור, אומר הטור על התורה, לפי שנחור, היה נכבד מכל בית אביו, והיה ניכר וידוע לכל. אבל בתואל היה אדם פחות, ולא רצה לבן שייחסו אותו על שמו, וככה מוכרח הפסוק שאומר, ויען לבן ובתואל. בתואל אפילו בבני ביתו היה נחשב כנחות, ואפילו הבן שלו לבן מדבר לפניו. עוד הוא מביא פירוש הטור, יש מפרשים על שם העיר נקרא על שם נחור, כדכתיב אל עיר נחור, ופירש ושאל אותם, הידעתם את לבן שהוא מזרע שר העיר נחור, העיר קראו לה נחור, שר העיר, המקום נקרא נחור והמקום נקרא לשמו, ואמר להם השלום לו, וכי אפשר שיהיה שלום עמו שיש לו כוח לשומרני מפני עשיו, ואמרו שלום, הוא שר העיר ויכול לשמור אותך, רק אם הוא רוצה. עוד פירוש הספרון אומר, השלום לו, השתדל לדעת את שלום לבן לפני שיראה את פניו, כי אין ראוי לאורח לבוא ולפקוד את האזרח בעת שמחתו או חס ושלום בהפכו. אולי יש לו חתונה היום, אולי יש לו איזה עסק, מה אתה בא מתנהל? תברר אם אפשר להגיע. אז הוא שואל השלום לו, יש איזה משהו היום? אז אמרו, כן, חיים רגילים, לא משהו מיוחד, אז אתה יכול לקפוץ ולהגיע. כן. עכשיו, רחל, בהמשך הפרשה אנחנו מגיעים למעשה הגדול של לרחל ולאה. קודם כל, יעקב אבינו נאלץ, בגלל הרמאות של לבן, להתחתן עם שתי נשים, מה שהוא לא ציפה ולא חיכה לזה, אבל הקדוש ברוך הוא עשה הכל, והכל זה נעשה משמיים. כאן רואים כמה יעקב אבינו לא רצה דברים, אבל הקדוש ברוך הוא מסדר את הכל. בכלל, בכל שידוך של בן אדם זה ככה. שידוך של בן אדם זה עובד לפי שום דבר.
לפי זיווגו של אדם, בפרנסתו של אדם כקריאת ים סוף. מסבירים המפרשים, קריאת ים סוף היה ארבע כיתות. חלק אמרו לחזור למצרים, חלק אמרו להילחם ממצרים. כל אחד אמר משהו אחר. בא הקדוש ברוך הוא, תודה רבה, עשה משהו שלישי, משהו אחר לגמרי. מה עשה? כן, זה קריאת ים סוף. אומר ככה, זה בדיוק פרנסתו של אדם וזיווגו של אדם. תתן לכל אדם לתחמם את החיים שלו, עם מי אתה רוצה להתחתן, רק זה לא יקרה. תתכנן את החיים שלך, ממה אתה רוצה להתפרנס, רק זה לא יקרה. כבר יש לנו מחקר של 92% מהאנשים שלמדו מקצוע, לא מתפרנסים מהמקצוע שלהם. מדהים, כאילו, כשברוך הוא אומר לך, פרנסתו של אדם וזיווגו של אדם כקריאת ים סוף, לא לפי התוכניות, תוכניות אחרות לגמרי, התוכניות שאתה מחפש אותן ורוצה אותן לא יתבצעו. להראות לך מי שולט בבריאה. זה קורה כאן עם יעקב אבינו. יעקב אבינו מה לא עושה כדי להתחתן עם רחל? הקדוש ברוך הוא בסוף מביא לו את לאה וכל מה שקרה פה, והכל נעשה בהחלט, נעשה פה מעשים הטובים ביותר, אבל יעקב לא צפה אותם ולא ראה אותם ולא יכל לצפות אותם, אז ככה שזה מה שקרה. כאן יש לנו בעיה, כאן יעקב למה לא גירש מיד את לאה? אדם צריך להתחתן עם אישה שלא לאהוב אותה יחסית. אז למה צריך לחיות חיים כאלה לא נעימים? תגרש אותה, תן לה את החיים שלה, מה הבעיה? אומר חס יעקב אבינו על הזרע שלו. יעקב אבינו היה צדיק מושלם, שלא ראה קרי מימיו, כמו שהוא מעיד על עצמו כוחי וראשית עוני. הרוחיים הקדוש בפרשת ויחי עושה מזה סיפור ארוך, או-הו, איזה רוחיים יש לך. יעקב הייתה גדולה, וכמה המעלה הגדולה שיש, ואומר רבנו הגדול, אור החיים הקדוש, כל עניין של ירידת הדורות, הכל נעשה בגלל חוסר הקדושה. הכל נעשה על ידי זה. הכל הולך ויורד, הולך ויורד. למה? הכל נעשה על ידי חסרון בקדושה. וזה כאן יעקב אבינו הקדוש הגדול, הטיפה הראשונה שלו זה היה ראובן, לא יכל לוותר על זה. ולכן נשאיר אותה כברירת מחדל, איך שנקרא את לאה, אבל כל זה היה זמנית. מה הולך היום? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. חבר'ה, נתפוס ראש, זה לא שוק. כל פעם אחד מדבר בדקה השנייה, אז זה נהיה פה ממש שוק. יעקב אבינו משלים עם המצב ונושא שתי אחיות. מי התיר ליעקב אבינו לשאת שתי אחיות? שאלת השאלות. בא הרב הגדול הרמב"ן ואומר בחוץ לארץ מותר, בארץ ישראל אסור, ולכן ברגע שהוא נכנס לארץ ישראל הייתה רחל צריכה למות. זה נכון שזה קרה, אבל זה הסברים אחרים למה היא מתה. אבל למה להגיד שבחוץ לארץ הוא נשא שתי אחיות? הפוך. רש"י אומר, לכמה נראה, אם לבן גרתי ותרג מצות שמרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים. זאת אומרת, הוא מעיד על עצמו שהוא שמר תרג מצוות. אז איך זה שהוא נושא שתי אחיות? אז ההסבר האמיתי יותר זה שהמהר"ל מפראג, שאומר שהם היו רחל ולאה משתי נשים. לא מאותו אימא, מאימא אחרת. כל אחת הייתה לה אימא אחרת. ואין אבות לבני נוח. מה זאת אומרת אין אבות לבני נוח? הם לא מתייחסים לאבא אלא רק לאימא. ממילא הם לא נקראים אחים. כל האחווה פה, האחיות, רק מחמת האבא, לא מחמת האימא, ולכן לא היה בעיה עם זה. הרבי מלובביץ' לא רוצה לקבל את זה כל כך על רש"י. כן. אחיות, לא משום להתחתן עם אחיות. הוא גייר אותם, הם בריאות חדשות. כן. ואחד לא שייך לשני. להגיד גיור קודם מתן תורה, זה סוגיה מסובכת לומר אותה. כן. אז איך זה עובד? אנחנו ממשיכים. הרבי מלובביץ' אומר, רש"י בפשוטו שמקרא לא הסביר לי את זה. ולא טרח להגיע אותי, צריך לומר שיש פה טעם פשוט ביותר על הדבר הזה, ולא להגיע למצב הזה, כי בפשוטו שמקרא, אין אבות לבני נוח לא נכנס. זה דרשות של חז"ל, אבל לא בפשט של הפסוק, לא רואים את זה. אומר הרבי, הסבר נפלא.
אומר, יש לנו בבאר, במדרש, שרחל נפגשה עם יעקב על הבאר, אז אמרה לו, אחי אבי ההוא, ואמר לו, אבא שלי רמאי, הוא לא ייתן את הדבר הזה לתת אותי לפני הלאה, הוא לא ייתן את זה. ולכן, אומר לאחיו אני ברמאות, כן? ובסוף מי הצליח? לבן ברוך השם הצליח, כן? לפעמים צריך להגיד גם ברוך השם על דבר חיובי נעשה בסוף. כמה שחשב יעקב שזה שלילי, זה היה חיובי ביותר. אז איך שיהיה, אז אחיו אני ברמאות. אז היא נשבע ליעקב שהוא יישא אותה. על הבאר, היא אמרה לו, לא ילך השידוך שלנו. חבל על ההתחלה, חבל על הציפיות. אמרה לה, אל תדאגי, אני מבטיח לך, נשבע לך שאני נושא אותך. ברגע, עכשיו, שבועה לבני נוח. נו, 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 מה יהיה הסוף? חבר'ה, שבועה לבני נוח, האם יש חיוב שבועה לבני נוח? זה מחלוקת. משנה למלך מדבר בזה, ואומר, שבני נוח גדרו את עצמם, מחלוקת אם זה בכלל הדינים והמשפטים, אבל אנחנו רואים בפסוקים מאוד הרבה שבועות, אבי מלך קורת ברית, כל הקריטות ברית, כל המערכת הזאת איך עובדת, זה עובד רק על ידי זה של שבועות. אומר צריך לומר, אפילו אם זה לא בכלל הדינים, כמו שגדרו את עצמם מהעריות, גדרו את עצמם מנדרים ושבועות, שזה גם כן דבר חמור, שהזדעזע עליו העולם, שאמר לא תישא שם השם אלוהיך לשווא, שלא יש שבועת שקר ושווא. יעקב מדין בן, בני נוח מצווה ומחויב לשאת את רחל. עכשיו, נשבע לה? רגע, רגע, הוא נשבע לה. עכשיו, לאחר שהסתבכו העניינים, ולאה מתחתנת בעל כורחו, והוא הסכים עם זה, וזהו זה, ולאה נשואה אליו. עכשיו, יש כאן דינים סותרים. מה שהאבות שמרו את כל התורה כולה שלא ניתנה, זה בתורת חומרה, לא בתורת חיוב. אלא בתורת חומרה, החמירו על עצמם. השבועה זה חיוב מדין בני נוח, הוא חייב לקיים שבועה. אז אם הוא יחמיר על עצמו והוא לא יתחתן עם רחל, אז הוא עושה חומרה שבא לידי כולה. אתה מחמיר לו לשאת שתי אחיות, ולבסוף אתה עובר על איסור שבועה שבן נוח מצווה על השבועה. ולכן יעקב היה חייב מבחינה הלכתית להתחתן עם שתי אחיות, ולא לעבור על השבוע. הסבר נפלא ביותר של הרבי, להסביר את הדברים. בסדר? מה יותר חמור? בנוח הוא מצווה, שבוע הוא מצווה. לא קשור עכשיו מה יותר חמור, כי שבוע הוא מצווה. ואפי זה מובן גם כן, שאדם, יש בפרשת קדושים, חסדו. שאדם אסור לו לקחת את אחות אשתו, חסדו. חז"ל דורשים, אחותו, כן, זה הראיות דאורייתא עם ממזרות. אם אדם לוקח את אחות אשתו, זה ממזרות בחייה. אישה אל אחותה לא תצרור. במותה מותר. בחייה. שאול לקח את אחות של אשתו. כן, בחייה. זה אחד הראיות החמורות ביותר שיש בתורה. וממזרות, יש בזה אפילו גם ממזרות. יש הראיות שאין ממזרות. זה אחד ה... זה אחד העריות שיש בהם ממזרות גם כן. זה עבירה חמורה מאוד. ולכן גם בדיני ייחוד מקפידים מאוד בעניין של הגיסות, כן? אחות אשתו, שגם הלב גס בהם וגם בהלכה הן תופסות משקל, משקל כבד בהלכה, בהלכות ייחוד, יש בזה יותר תוקף. אני ממשיך. עכשיו, אז לכן יעקב אבינו נשא שתי אחיות. עכשיו חסד הוא, אומר הזוהר הקדוש, דבר מדהים. אילולי יעקב אבינו היה נושא שתי אחיות, לא היו נולדים 12 השבטים. כל המעלה הגדולה והאורות הגדולים האלה, 12 השבטייה, שזה היה אנשים, כל אחד נשמה בפני עצמה גדולה מאוד, זה בזכות שהוא נשא שתי אחיות. אריות, מה העניין? לכן נאמר באריות חסד הוא. מה זה חסד? אורות גדולים. אז למה זה אסור? זה אסור כי זה נותן יניקה לחיצונים. לעשות אורות גדולים זה חסרון ברגע שזה נותן יניקה לחיצונים. לכן, ממזר הוא פיקח. שרוצים להגיד לבן אדם פיקח, מה אומרים? ממזר. נכון? למה? כי באמת הוא פיקח.
ולכן חז"ל אומרים, ממזר תמיד חכם קודם לכהן גדול המעץ, רומזים את זה, שעניין של הממזרות זה אורות גדולים. אז מה החסרון בזה? חסרון הוא שזה נותן יניקה לחיצונים. וכאן, קודם מתן תורה ונשמות של הצילות, כאן מדובר ביעקב שזה נשמות של הצילות, והצילות אין סתרה אחרה. ולכן לא יגעו חרה, שם אין יניקה לחיצונים, לכן היה מותר להם לשאת שתי אחיות. מה שאין כן אחר מתן תורה, שבזה חסרון, כי כל דבר של הצילות יורד לעשייה. ככה מסביר בעל התניה, יש בספר דרך מצוותיך. מסביר את זה ככה, יוצא שאם כן יש בזה מעלה גדולה. כן? יש בזה מעלה גדולה, נסיעה של שתי אחיות. אבל אפילו אחי, חסרון קצת יש בזה, שחז"ל אומרים לעתיד לבוא. בסעודת עורו של לוויתן, שמזכה אותנו, יהיה כוס של ברכה. ואומרים חז"ל, מי יברך את הכוס של ברכה? יעקב אבינו לא יכול לברך בגלל שנשא שתי אחיות. הרי אנחנו מסבירים עכשיו שזה היה חיוב, דוד המלך יברך, היה כאן חיוב גדול, עניין גדול. אז למה אתה אומר לי שזה חסרון? עם כל ההסברים למה זה חסרון, אז זה יש בספר מגדול עוז, הוא מביא הסבר נפלא, אומר יש לנו מצווה הבאה בעבירה, גדולה עבירה לשמה ממצווה שלא לשמה, גדולה עבירה לשמה ממצווה שלא לשמה, ממי לומדים את זה? מיעל אשת חבר הקיני שעשתה עבירה עם סיסרא ונאמר עליה מנשים באוהל תבורך, המעלה והדרגה שלה יותר גדולה מהאימהות הקדושות, ככה עד כדי כך, אפילו אחי הייתה צריכה תיקון, מה? חזרה בגלגול אצל יהודית בחנוכה. לכן היא עשתה את אותו מעשה שערפה את ראשו של המלך, כן? אותו דבר. אז זה מה שרואים ככה. אז אתה תחליט, מצד אחד אתה אומר לי שהעבירה לשמה זה גדול יותר ממצא שלא לשמה, אתה אומר לי צריך תיקונים. שמענו שצריך תיקונים על מצוות, על דברים חיוביים, שמענו צריך תיקון, למה צריך תיקון? אמרת לי שזה דבר גדול. אומר משל, למה הדבר דומה? לשדה קוצים שיש בפנים יהלום יקר ביותר. אז אדם לא אומר, רגע, אני אלך לבית, יביא מזמרה ויחתוך את הקוצים ואז אני אבוא, אקח את היהלום בצורה טובה בלי להיפצע בידיים. אומר, אם אתה תעשה את זה כנראה היהלום לא יישאר שלך. אם אתה רוצה יהלום אז אל תחכה ולו לדקה אחת, ולכן הכניס את הידיים שלו בתוך הקוצים ונפצע. העיקר היהלום בידיים שלו, אחר כך הוא הולך לטיפול לחבוש את הידיים. אומר, וכי תאמר שהוא לא עשה מעשה נכון? הוא עשה מעשה נכון, אבל אז למה צריך לטפל בידיים? אומר, מה לעשות? הידיים נשרטו, זה לא יעזור לך כלום. לא יעזור. זאת אומרת, אפילו שאמרתי גדולה עבירה לשמה, וצריך לשלם את המחיר, וצריך לעשות עבירה לשמה, וגדולה ממצא שלא לשמה, צריך תיקון. לא יעזור לך שום דבר. והראיה הגדולה לזה, מהגמזור הקדוש בפרשת בלק, בינוקה. הינוקה היה הבן הקטן של רב אמנון הסבא, שאבא שלו נפטר והשאיר אותו ילד קטן. הוא היה נשמה מאוד גדולה, שידע הרבה דברים. והגיעו החכמים, תנאים, הגיעו לבקר, ואז הוא ראה אותם, ומיד הוא אמר להם, אני רואה על המצח שלכם, שאתם לא קראתם קריאת שמע של שחרית היום. אמרו לו, כן, נכון. אנחנו היינו עסוקים, אנחנו עסוקים במצווה של הכנסת כלה, אוספים כסף להכנסת כלה, ולכן אנחנו מסתובבים, ולעוסק במצווה, פטור מהמצווה. נשאלת השאלה, אם עוסק למצא פטור מהמצווה, אז הם פטור, אז מה אתה רואה פה חסרון? אומר חסרון יש, לא יעזור לך כלום. והרבי מלובביץ' עוד עושה פה סיפור, אומר, הייחוד של קריאת שמע, והייחוד של חתן וכלה זה אותו סגנון ייחוד, אותו דבר. אז לכאורה זה אותו סוג מצווה, ואפילו אחי הוא ראה בזה חסרון. רואים שאפילו חסרון זה חסרון. אפילו שמבחינה הלכתית אומרים לך שווה את המחיר, שווה את המצב, כל ההסברים, תכליס. יש מחיר, יש את החסרון וצריך תיקון. ולכן יעקב, למרות מה שעשה יעקב אבינו עם האחיות, שזה היה דבר חיובי, לברך כוס של ברכה הוא לא יכול. ככה מביא בעל התניא גם בסידור שלו בדף קוף ג', כן. כי הוא לא אמר לנו פעם שבלבי הזוהר גם חסרון, איפה הוא בא?
כן. גם דרך הזאת, ותמר מיהודה, למה שהשיחה אחריו... כן, זה עוד הסבר. כן, זה הסבר שלישי. זה לא באותו, זה משהו כבר, ערוץ אחר, כן? זה כאן לבלבל את השטן בהסבר שלך, כן. אותו דבר על אברהם, למה אברהם לא מברך כוס של ברכה? בגלל שהוא נשא את הגר, שהיא מצרית, לעתידה התורה לאסור את המצרים, נכון? התורה אז לא אסרה מצרים, עדיין לא נאסר, שלושה דורות של מצרים אסור להתחתן איתם. התורה עדיין לא אסרה אותם, אפילו מגיור והכל, אבל השם העתיד, רואים גם אברהם אבינו שירים את המחיר, למרות שאברהם אבינו עשה מעשה על פי רוח הקודש, כל אשר תאמר אליך שרה, השמה בקולה, מה שהוא התחתן איתה, כמו שמסביר אורח חיים באריכות. רואים שגם נעשה מעשה גדול שם, ובכל זאת, בכל זאת, מעשה חיובי על פי נבואה ועל פי רוח הקודש, ואפילו איך הוא שילם את המחיר. אורח חיים הקדוש מסביר באריכות, אומר שהמדרש רבה בפרשת כי תבוא, אומר לי, שתיים שמעו לנשים שלהם. אחד שמע והצליח, אחד שמע והפסיד. מי ששמע והפסיד, זה היה האדם הראשון ששמע לחווה. מי ששמע והרוויח, זה היה אברהם. כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה, ואומר לו, שמע. אז המדרש שם מביא פסוק, לא גרש האמה הזאת ואת בנה. לא, מה פתאום? למרות שזה היה הפרשה. אומר, במה שהוא אמרה לו, המביא המדרש, מה שיעצה לו להתחתן עם הגר. כאן המסביר אור חיים, ששרה קיבלה במתנה את הגר ממי? מפרעה. היא הייתה שפחה שלה. פתאום באה שרה, אומרת לאברהם, תח, תתחתן עם השפחה שלי. אברהם אבינו לא שואל שאלות, השרה הצדקת. שרה צדקת, מביאה לו, אסור להתחתן עם שפחה. לא יקדש בבני ישראל, אסור להתחתן יהודי עם שפחה כנענית. על כורכך שהיא שחררה אותה, וככה הוא התחתן, נכון? ככה חשב אברהם אבינו, צריך לשאול שאלות בכלל. ברור ששרה הצדקת, זה מה שעשתה. פתאום אחרי 13 שנה ויותר, באה שרה, באה, איך קוראים לה, שרה, ואומרת לה, גרש האמה הזאת ואת בנה. מה? הוא לא מאמין מה הוא שומע באוזניים. היא אומרת לו, אדוני, זאת שפחה וזה עבד. אומר לה, מה? מה אני שומע? איך יכול להיות? מה, תכשלת אותי באיסור של לקחת שפחה גויה? לא שחררת אותה? איך עשית מעשה שכזה? הוא אמר לו, לא, וירא אברהם על אודות בנו. הוויכוח היה אם זה בן או לא בן. הוא אומר לה, זה לא בסדר, זה לא נכון, את סתם ממציאה עכשיו. את שחררת אותה וזה הבן שלי. והיא אומרת, לא שחררתי והוא עבד. זה היה הוויכוח. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כל אשר תאמר שרה שוגלה בקולה, שבקולה לכל רוח הקודש שבה. מה? מה שהיה כאן הוראת שעה מהשמיים, שתתחתן עם הגר. למרות שזה איסור, לרוח הקודש, נבואה, הוראה משמיים, חד שעה, שתתחתן עם הגר. אז היה כאן מפורש הוראה ברורה ברוח הקודש, בנבואה, שהוא צריך להתחתן עם הגר. ובכל זאת, היא לא שחררה אותה. היה כאן הלכה שלא לשחרר. אוי ואבוי משמעאל היה יהודי. זה מה שחסר לך. כן? לא, מפורש לא, הוא לא היה יהודי, הוא היה עבד. ולכן... שישאר עבד. כן, היה עובד ויהיה. למה לבד באמת היה צריך להתחתן איתה? מה? ולכן היה בזה חסרון, אפילו שעם כל ההסברים, ורוח הקודש ונבואה, בקוס של ברכה, אברהם אבינו לא יכול לברך. למה? עתידה תורה שתאסור את זה. היה אפילו קיים את התורה כולה, אומר בכל זאת זה ככה. בספר תפארת ישראל למהר"ל מפראג, הוא רוצה לומר שאברהם אבינו קיים את התורה כולה רק במצוות עשה ולא במצוות לא תעשה. ולכן הוא התחתן עם המצרית. לפי מה שאמרנו, לא צריך להגיע לזה. לפי אור החיים הקדוש, הכל מסתדר. כן? כן. עוד הרב, אחרי שאברהם אבינו כבר רואה שיהיה לו... רגע, סליחה, אני כאן קצת נכנס עוד לפרטים. יש בתורת חסד מלובלין, כן, בספר תורת חסד מלובלין, הוא מדבר בזה, בסימן, חלק אור החיים סימן ממי,
הוא מביא תוספות במסכת תענית על אליעזר שהוא שאל לא כהוגן. הוא אמר, אולי מי האישה שתבוא ותן לה, אומר לה, הגמין אינה וכו', אותה, אומרת הגמרא הוא שאל לא כהוגן. אומרת הגמרא, למה שאל לא כהוגן? בגלל שאולי תצא לו חיגרת או סומה. שואל תוספות, זה הבעיות שלך? חיגרת או סומה? ומה עם המזרת או שפחה? לך תדע מי היה לה, לך תדע מי, הוא לא שאל, הוא עשה, זה הבעיה שלו, שאל לו כהוגן, הוא לא שאל, אומר, אישה אשור אומר לה, גמין אינה, והרי הכל שואל את הבתמיעת, הוא לא שאל בהתחלה בתמיעת, זה החיסרון שלו. אוקיי, אז מכאן ראיה, שאלה טובה, חיגרת או סומה, מכאן שאפשר לרמות, רגל תותבת, ועין של שרוכית, מכאן שאי אפשר לדעת על אדם שהוא סומר או משהו שכזה, אפשר לרמות. חוזר, אני חוזר לשאלה שתוספות שואל, למה לא שאל, למה הגמרא לא אומרת יותר גרוע ממזרת או שפחה? כן? אומר, אתם לא שייך ממזרת, אומר תוספות, לא שייך ממזרת, שעדיין לא ניתנה תורה, שם ההרשאה, הרי קיימו אבות את התורה עד שלא, עד שלא ניתנה. אז איזה מין תירוץ תוספות מתרץ לי, מה זה מה שחסר לך? שיצחק אבינו להתחתן עם ממזרת? מה הדיבורים האלה? אומר מארץ חיות שמה, אומר לגבי עריות, כן? לגבי עריות לא נזהרו. למה? שהנה יעקב אבינו נסע שתי אחיות. בובן? לפי מה שאמרנו, גם בעריות נזהרו. ויעקב אבינו שני וכל דבר כזה הסבר בצורה מיוחדת. וגם מובן, גם הגר נסע, אפילו שהרוח הקודש אמרה לו להתחתן, הכל על אותו משקל. היה כאן מעשים שהכל היו מסודרים. אברהם שהתחתן עם הגר זה היה פעולה עצומה. ובמעשה נבואה, וגם כן מה שיעקב לוקח שתי אחיות, זה דבר חיובי ביותר במסגרת ההלכה והכרחי, וגם לפי קבלה, הכל מסתדר. ובכל זאת, כוס שברכה לברך, אי אפשר לברך. בכל זאת, חסרון במה שהוא יש פה. עם כל המעלות, יש פה חסרונות. מי? איך מותר? כי איך הוא, השאלה כאן, היה תשובה, היה שאלה אצל המהרש"ם, הלכה למעשה. היה אצל המהרש"ם הלכה שהיה שידוך, היה שידוך, שבשידוך היה תנאים, אצל אשכנזים עושים קניין, גם אצל הספרדים היו עושים קניין, אפילו אבא שלי שהתחתן היה קניין. עושים, היו עושים בתנאים קניין. אנחנו היום לא אוהבים לעשות קניינים, ועדיף שלא, כדי שיוכלו לעזוב שידוך. לעזוב שידוך זה דבר חיובי, לא שלילי. למה? לא מסתדרים, צריך להתחתן בכוח. בקושי אלה שמסתדרים, מסתדרים אחר כך. כן? זה לא, לא פשוט, לא פשוט בכלל. אז זה עדיף לא לעשות קניין, עדיף לא לעשות כלום. מה, זה קניין זה מחייב? מחייב. ואז... במחייב, וגם יש הפסדים והוצאות, צריך לשלם כנסות, יש מחירים, כנסות, כמו ביטול חוזה של דירה. יש כנסות, עניינים. ואז הייתה בחורה חיגרת, חיגרת, הלכה עם רגל תותבת, והחתן גילה את זה רק אחרי חתון האירוסין. אז הוא רצה לעזוב את השידוך. לקחו אותו לדין תורה, אמרו לו, לא, אתה צריך לשלם את הכנס כי אתה עוזב שידוך. הוא אמר להם, מה? אני צריך לזה לשלם? אתם הרמאים, אתם צריכים לשלם לי. כי מה זה ככה רגל תותבת, מה זה חיגרת? אמרו לו, איך יכול להיות שלא ידעת? מה, אתה לא רואה שהיא חיגרת? ידעת והסכמת ואתה חוזר בך. אז תשלם את המחיר. המהרש"ם מוכיח מפה שרואים שאפשר לרמות עם רגל תותבת בלי היכר. שהרי מה שאל תוספות? שמה חיגרת או סומה? אומר, הוא לא ייגש אליה אם הוא רואה חיגרת. מכאן שיש מצב שחיגרת הולכת ולא מרגישים והוא לא ידע מזה. מובן? זה ככה הלכה למעשה. הלכה למעשה ככה. כן, בטח שזה ככה. לא צריך, אמרתי שצריך לקיים שידוך, אבל לא אמרתי שצריך, מה הוא סיכם? הוא סיכם לטובת, הפוך. הפוך בדיוק. הוא סיכם שאפשר לעזוב שידוך. הסיכום היה שהוא כן צריך לעזוב שידוך, הוא לא צריך לשלם את הנזקים. אם אני ידעתי מראש, אז מה שייך להגיד מקח טעות? אם ידעתי מראש
הידעת והסכמת, מה אתה מתחמק? אם לא ידע, מה? אם לא ידע, אבל מי אמר שלא ידע? זה היה ויכוח. זה היה ויכוח. הם טענו על צד של הקלה, ידעת, מה אתה לא רואה אותה שהיא צולעת? כמו שסיפרנו לכם על הרב מנצור בן שמעון, הרב מנצור לקח את אשתו, שהיא הייתה צולעת, ורצה להתחתן איתה, וכמה היא צלעה בכוונה, כמה שהיא צולעה, צלעה יותר חזק, כדי שהוא ירגיש, והבחור כאילו לא מרגיש, ואז לא היה ברירה, קראו לו, אמרו לו, אתה יודע שהיא צולעת? הוא אמר, בטח שאני יודע. בנושא לשם, לשם שמיים, יהיו לו בנים תלמידי חכמים, זכה, מה שכל אף אחד אולי לא זכה, כל הבנים שלו יצאו תלמידי חכמים, כן? יש פסוק רבנו, ואישה אל אחותה לא תיקח, מה אמרו שאישה לא הייתה לא תיקח? מה דבר, דבר, נו. שואל חלוקת התורה. אומר, ואישה אל אחותה לא תיקח, צריך להיות אחות אשתך לא תיקח. מה זה ואישה אל אחותה לא תיקח? אומר הקדוש ברוך הוא אמר, אני כותב את הפסוק הזה רק בשביל יעקב אבינו עליו השלום. שלא יכול להיות דבר כזה בעולם, רק יעקב אבינו עליו השלום. למה? ואישה אל אחותה לא תיקח. כלומר, הוא בא לוקח את אחות אשתו, ואחר כך לוקח את אשתו. וזה מה שזה. והוכחתי את זה לסייעתא דשמיא גם לפי הפשט, גם לפי הרמז. לפי הפשט, שיעקב אבינו הגיע פרשת השבוע, ליד הבאר, אומר לרחל, הרי את מקודשת לי בהנה הזאת שאני מגלגל את האבן, והייתה מקודשת. לכן, אחר כך מה אומר ללבן? הבא את אשתי, כי מה לאו ימי? אשתי זה כבר, קידשתי אותה מכבר. עכשיו, לא רק היא, אלא ארבעתן היו איזה אחיות. וזה ברומז עכשיו בפסוק הזה. ואישה אל אחותה לא תיקח, תראו, סופי תיבות. אל אחותה לא, סופי תיבות לאה. אל אחותה. לא תיקח לצרור. אם אנחנו לוקחים את הרש של לצרור, ארבע אותיות אחורה, חץ של תיקח. ארבע אותיות אחורה, א' של לא, כן? זה יוצא רחל. מחילה, למד של לא, יוצא רחל. ארבע. ואיפה זה מרומז? אישה אל אחותה לא תיקח ראשי תיבות תלע. וגימטריה בלהה סילפה רחליה. אדיר, יאללה. אנחנו עכשיו צריכים לתפוס ראש בנוגע למסירת הסימנים. גמרא אומרת בסחירות. צניעות שהייתה ברחל, מה הולך היום? מהו? בזכות צניעות שהייתה בה ברחל, זכתה ויצא ממנו שאול. מהי צניעות שהייתה בה ברחל? דכתיב, ויגד יעקב לרחל כי אחי אבי ההוא. מת הגמרא וכי אחי אבי ההוא, זה גמרא במסכת מגילה, דף י' ג' עמוד ב'. וכי אבי אבי ההוא, ולא בן אחוי אבי ההוא, אלא אמר לה, מין סבה לי? אמרה לאם, את רוצה להתחתן איתי? אמר לו, כן. מי הוא? אבא רמאו, ולא יכלת ל... אמר לה, אחי ונה ברמאות. אמרה לה, ומשאר אלה צדיק לסגויי ברמיותה, להיות שקרן קטן בארנונה, מס הכנסה, לא נורא. אבל להיות רמאי גדול? אמר לה, אין. שנאמר, אם נבר תתבר, ואם יקש תתפל. אמר לה, אומי רמיותה, מה הרמאות? אמרה להית לאחרת, דקשיש אמיני, ולא מין סביב לי מכמה, מסר לסימנים. כמת הלילה אמרה, אשלה מכספה אחתי, מסרתינו נהלה. והיינו דכתיבה בבוקר בעיני אליה, מי כלל דעדשת עליו לאה היא, אלא מתוך סימנים שמסרה רחל ולאה, לא הווי הדעשת. לפיכך היא זכתה ויצא ממנה שאול. הלשון בגמרא, שאול, דבר היה צנוע, ודבר המלוכה לא יגיד. כששמואל הכתיר אותו למלך, שואלים אותו, מה אמר לך? אמר להם שום דבר. לא אמר להם שום דבר. לא סיפר להם את העניין המלוכה, אמר להם דברים אחרים, לא אמר להם, היה צנוע. אז רחל הייתה צנועה, בזכות זה יצא ממנה בן שאול שהוא היה צנוע.
לכאורה, מה שייך להגיד על מסירת הסימנים, עניין של צניעות. למה לא קוראים לזה רחמנות? רחמנות אני מבין, היא רחמה על אחותה, אבל למה קוראים לזה מעשה של צניעות? מה שייך להגיד בזה צניעות? הרב הגדול בן איש חי בספרו בן יהוידע אומר, כותב לתרץ, אומר שאם לבן היה יודע מהדבר שיש סימנים, אז לא היה מעיז לעשות את הרמאות. רחל יכלה לפתור בעיות בצורה יפה, בלי לסבך את העסק הזה ובלי למכור את יעקב. רחל עשתה מעשה מצידה עצום, אבל מצד יעקב מעשה שלא יעשה. את הדבר האישי ביותר שיכול להיות בחיים היא מכרה אותו ומסרה אותו. מה זה לעשות דבר שכזה, ללכת ולמכור את יעקב ולהביא לו אישה אחרת? אומר, ריחמתי על אחותי, תודה רבה. מה זה פה עובר? זה לא יכול לעשות ככה. אם מבחינת יעקב הפרה אמונים בצורה מאוד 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 בוטה. מה היא אומרת לו? קניתי אותך? שכרתי אותך. לא, זה אחר כך, זה משהו אחר. שמה זה היה בהסכמה. אבל פה היה כאן בעיה קשה בעניין הזה של מסירת הסימנים מבחינת רחל עם יעקב, בעיה שקשה לפתור אותה, ואפשר היה לפתור בעיות בצורה אחרת. זאת אומרת, אם רוצים לפתור בעיות, תנו לי לגמור עד הסוף, בסדר, מחילה? אם רוצים לפתור בעיות, אפשר? איך פותרים בעיות? ממש בקלות. הולכים ללבן, הרמאי המדופלם, ואומרים לו, אתה חושב את עצמך פיקח, יש פה סימנים, יש פה עמדות מתואמות, אתה מכניס את לאה, יהיה פה בושות, היא לא תדע את הסימנים, וחבל לך לשקר. תראה, לבן הוא אדם פיקח, הוא ידע שיש סימנים, מה הוא יכול לעשות עכשיו? הנה, הוא אכל אותה, הוא היה נכנע, הוא לא היה מכניס את לאה לחופה, הוא היה מכניס את רחל, ונגמר הסיפור. אפשר היה לפתור בעיות בצורה יפה. למה רחל סיבחה את העסק? ומסרה את הסימנים ללאה, והיא עשתה פה מעשה פלילי מבחינת יעקב, מאוד, מאוד. אם היא מוותרת על יעקב זה עניין אחד, אבל יעקב לא אמור להתחתן עם לאה ולרמות אותו. היא מרמה את יעקב פה, למה לעשות את זה? אם זה כדי שאחותי לא תתבייש, אפשר לפתור את הבעיה ולדבר עם לבן דוגרי, ולומר לו, אבא, יש פה סימנים וזה המצב. אלא צניעות הייתה בה ברחל. היה בושה להגיד שיש פה סימנים. זה לא דרך ארץ ולא כבוד הדבר הזה לספר שיש פה סימנים. ולכן הצניעות שאבא ברחל היא לא יכלה לגלות את זה לאבא שלה. זה כאילו היה מופרך. אתה אומר, תקראי לאבא שלך, תגידי, יש סימנים? לא שייך להגיד את זה. זה היה מופרך, למה? בגלל הצניעות שבדבר. כן? ומה העניין של הצניעות? רש"י אומר, רש"י מסביר את זה במתק שפתיים שלו, והוא צניעות שלא התפרסם הדבר שמסר לה סימנים. עצם הדיבורים לפני החתונה לתאם עמדות וסימנים זה חוסר צניעות. לא היה ברירה והיו חייבים לעשות את זה, כי מדובר פה באדם נוכל ורמאי, אבל בכל זאת עצם הדיבור וההכנה זה כבר חוסר צניעות שהיה בדבר הזה. ולכן מובן מה שהגברה אומרת, צניעות שהייתה בה ברחל. כאילו, זה היה מבחינתה, היה אפשר לפתור את הבעיה, אבל יש פה צניעות ואי אפשר לעבור על הצניעות. ובפרט לפי דברי כף החיים בסימן רש מהם, שהוא מביא בשם המקובלים, שאיזה סימנים הוא מסר לה? הוא מסר לה שהיא תתפוס לו את האצבעות, בוהן היד והרגל ימין והתנוך האוזן. כן? ואז זה גורם למיעוט התאווה. לתפוס את ה... זה ככה, בהלכה זה מובא. שהאישה צריכה לתפוס את הבוהן יד ורגל ואוזן ימין, ואז זה גורם למיעוט התאווה. זה היה הסימנים שמסר יעקב לרחל. אז ודאי שיש בזה צניעות מלדבר על זה לפני החתונה, לכן היא לא יכלה לדבר על זה. כן? זה אומר הבן איש חי, וזה רש"י מובן פה בצורה יפה מאוד להבין את הדברים. עכשיו, אז נוסף לזה, הרי בכל השבע שנים רחל לא התראתה עם יעקב. הרי היה אפשר להכיר את רחל לפי גודל גופה או כל שלה או מה שלא יהיה.
בזה שהוא לא התראו כל השבע שנים, והיא לא ראתה אותו, ולא קשר עין ביניהם, ולא דיבור ולא כלום, זה צניעות שהיה בה ברחל. עוד פירוש יפה, הרב וולבה אמר פירוש נפלא בזה. אומר, הרי רחל, אליבא דאמת, הוא לגמרי ויתרה, היא ויתרה על הכל. היא לא רק פה מסרה את הסימנים, היא ויתרה על מלכות בדוד, היא ויתרה על הכהונה, והיא ויתרה על הכהונה שזה לוית. כל שלושת הכתרים, כתר כהונה, מלכות ותורה, וגם התורה, וגם תיסחר, את הכל היא איבדה. את הכל היא מכרה, אבל כל זה היא עשתה כדי שלא תתבייש רחל, נכון? שלא תתבייש לאה. כל זה, היא ויתרה פה. אז מה זה צניעות? מה שייך פה עניין? אני אסביר את כל התמונה, זה לא חבל, לא תפסיקו אותי, תנו לגמור את הנושא. ולכן זה היה צניעות. צניעות זה אומר לא להיות במרכז. אנשים לא צנועים, אז הוא צריך שכולם ידעו שהוא נמצא, שהוא נוכח. ואני אניג, אני הנווט, ואני, כאילו, הוא צריך להיות בשטח פה, שידעו שהוא קיים פה, שלא יחשבו ש... כן? צניעות זה בדיוק הפוך מזה. מי צריך לדעת שזה אני? מה אכפת לי? העיקר הדבר נעשה. רחל מבטרת על הכל, ולא אכפת לה שיהיה כהונה מלכות ולוויה מאחותה. אומרת, יהיה, העיקר יהיה, מה אכפת לי ממי? וזה צניעות שהיה בה ברחל. בזכות צניעות שהיה בה ברחל, לוותר על העניין הישות, שאנשים רוצים שזה יהיה אני, שאני אזכה. אומר, לא נורא. אז שהיא עטרת, היא עקרת הבית. המשיח יהיה אצלה ולא אצלי, לא נורא. העיקר שיהיה, העיקר שהיא לא תתבייש. היא מבטרת על הכל, זה צניעות. צניעות פירושו לא להיות במרכז, אלא היא נתנה את הכל אליה, העיקר שיהיה, וזה לא משנה ממי, והיא מבטרת על עצמה. אז היא לא תהיה עקרת הבית כמעט, למרות שבאמת הייתה עקרת הבית, אבל לתכלס, בתוצאה, לאה זה עיקר עם ישראל, וזה מה שיש. עכשיו, כאן אנחנו רואים פה אם כן במסירת הסימנים הזה שהיא עשתה מעשה גדול. במעשה הזה היא הסתבכה והיא ויתרה הרבה, ולכאורה הפסידה גם את הכל. לפי מה שאנחנו רואים פה, ההפסד היה עצום בזה שהיא מסרה את הסימנים. ואיפה זו תורה וזו שכרה? אדם שמבטר באמת מפסיד, זה מה שיוצא, אוכל אותה, תוותר, תפסיד. ככה זה יוצא, וזה לא ייתכן. ויותר מזה, בוויתור הזה שהיא ויתרה רחל ללאה, היא לא רק שהיא ויתרה והיא הפכה להיות איזה צדקת מדופלמת או משהו שכזה, אלא הפוך בדיוק. בגלל שהיא מסרה את הסימנים, היא תפרה לעצמה תיק אשמה, והיא הפכה להיות נוכלת. ולמה? אנחנו רואים את זה בהמשך הפרשה, שראובן מוצא דודאים בשדה, ובא רחל ומבקשת את הדודאים, כי היא צריכה אותם. ואז לאה אומרת לה, אמאת קחתך את אישי, ולקחת גם את דודאי בני. לכאורה, איך לאה מעיזה לומר משפט חצוף שכזה? אילולא רחל מוסרת לך את הסימנים, לא היית נשואה בכלל ליעקב. מי גרם שתהיה נשואה? רחל. אז באיזה חוצפה היא אומרת לה, אמאת קחתך את אישי, מה, רחל לוקחת לך את בית אישך, בעלך? אני גרמתי שתתחתני וויתרתי על הכל, והסתכנה, רחל הסתכנה פה שיעקב לא התחתן איתה. הסיכוי שיעקב התחתן עם רחל יחד עם לאה, הוא סיכוי קטן ואפסי, כי מבחינת יעקב היא הפרה אמונים, ועשתה מעשה החמור ביותר שיכול להיות, וזה לא בסדר מה שהיא עשתה. מבחינת יעקב, מה זה לעשות מעשה שכזה? היא לקחה בחשבון שהיא לא תתחתן עם יעקב גם, היא הייתה מוכנה גם על איזה ויתור הזה, לא להתחתן עם יעקב, העיקר שאחותה לא תתבייש. אז אחר כך עוד לראה, מה יש לה להגיד? להגיד תודה רבה היא לא תגיד, ועוד אם דורקצת אותה באותו עניין, מחזירה רעה תחת טובה, אמאת קחתך את אישי ולקחת גונני, איזה חוצפה לומר משפט כזה, זה לא בושה וחרפה? לאה צדקת, זה מה שיש לך לומר לרחל, זה מה שיש לך לומר, הפכה עולמות בשבילך, מה זה? אלא הדבר יובן,
על פי דברי המדרש. המדרש אומר לנו, כל 7 שנים שיעקב היה עובד ברחל, לא נתן להם יעקב להיפגש, לבן, לא נתן להם להיפגש. אמר להם, אנחנו נוהגים פה מנהג החסידים, שלא נפגשים בין אירוסים לחתונה, כן? לא נפגשו. וכל כן, צדיק גדול. כן? וכל השנים האלה היה שולח יעקב מתנות דרך לבן לרחל, שולח לה מתנות. ולבן הוא היה עושה, לוקח את המתנות ונותן אותם למי? ללאה. ואומר ללאה, כל 7 שנים יעקב בא לעבוד בשבילך, שולח לך מתנות והוא בא לעבוד בשבילך. פתאום לפני החתונה, עכשיו אנחנו מקבלים תסריט אחר לגמרי, איך לאה הסתכלה על התמונה. לפני החתונה באה רחל, אומרת לה, אחותי, יש סימנים, קחי אותם. מה זה אומר? זה אומר שרחל חתרה תחת לאה, הלכה פגשה את יעקב באיזה מקום, בשדה, אמרה לו, אני יותר יפה ויותר מתאימה ויותר כדאי לך להתחתן איתי. ועשו סימנים ונגמר. ניסתה לחתור תחת אחותה, 7 שנים הוא בא לעבוד בשביל לאה מבחינתה. אז מה? אומר, פתאום רחל רצתה להתחתן עם הצדיק הזה. והיא חוזרת בתשובה ברגע האחרון, ומוסרת את הסימנים ללאה, אומרת לה, סליחה, יש סימנים, קחי אותם. לאה מתחתנת, לא עוזר לה הרבה, ורחל עדיין חותרת תחתיה, וגורמת שעוד שבוע, מיד אחרי שבוע, יעקב מתחתן גם עם רחל, ולא רק עם לאה, ואוהב את רחל מלאה, וקובע את האוהל שלו אצל רחל, ולא אצל לאה. מבחינת לאה, רחל מוגדרת כחתרנית בלתי נלאית. לא גומרת לדפוק לה את החיים. ניסתה לפני החתונה וחזרה בתשובה לשבוע, לכמה ימים, ושוב התחתנה עם יעקב ולא עזר לה שום דבר. זה התמונה מבחינת לאה. כל זה מגרם לבן ברמאות שלו, ששולח את המתנות 7 שנים ללאה ולא לרחל. וזה הוויכוח הגדול שהגמרא חז"ל אומרים, שהוויכוח גדול בין בני לאה לבני רחל, מי יעקר את הבית? בשביל מי יעקב בא לעבוד? עד שניתנה תורה לא ידעו את זה. לא ידעו מי יעקר את הבית. בני לאה טענו שיעקב בא לעבוד בשביל לאה, כמו שלבן אומר. יש להם עדות ברורה, לבן. והאמת היא, כמו שהתורה מספרת, שיעקב בא לעבוד בשביל רחל. כל השנאה והקנאה שהיה בין השבטים, בין יוסף לאחים, בין בני לאה לבני רחל, נגרם על ידי הרמאות הזאת של לבן, ששבע שנים היה שולח מתנות של יעקב ללאה. וזה הפירוש בפסוק בפרשת כי תבוא, ארמי עובד אבי וירד מצרימה. למה היה שנאה בין האחים? למה יוסף נמכר למצרים ולמה ירדנו למצרים? הכל בגלל לבן הארמי ששיקר ורימה. אילולא הרמאות שלו, התמונה הייתה ברורה, לא היה סכסוכים בין המשפחות, היה הכל בסדר. כל מה שנגרם פה בלגן, זה לבן הארמי עשה את הכל. עכשיו, יוצא מפה שרחל שמוסרת את הסימנים, לא רק שהיא לא תצטייר כצדקת שעשתה טובה לאחותה, אלא היא תצטייר עכשיו כנוכלת. והתיק הזה יישאר לה לתמיד. אף פעם לא ידעו מה קרה פה. אם היא לא הייתה מוסרת את הסימנים, היה הכל נשאר עד מתקותו, היא צדקת, הכל בסדר והכל מושלם. יעקב מגלה שזה לא לאה וזהו, ורחל מתחתנת והכל מסודר. יעקב רוצה את רחל ולא את לאה. כל השקרן פה זה שקרן, זה לבן. בזה שרחל עשתה פה מעשה שלא יעשה ומכרה את הסימנים, שזה גם איזה סוג רמאות מסוימת מה שהיא עשתה ליעקב, כן, במדה מסוימת זה מה שהיא עשתה, היא איבדה את הכל. לא רק איבדה את הכל, עוד היא תפרה לעצמה תיק פלילי של נוכלת. לא הסתכלו עליה כצדקת, לאה ראתה אותה כנוכלת. ובזה ככה היא אמרה, אני אעשה הכל ואני אתפור לעצמי תיק אשמה,
העיקר שאחותי לא תתבייש. זה המעשה הגדול שאם כן רחל עשתה פה, ולכן הקדוש ברוך הוא מקבל את זה בצורה מיוחדת, ואומר כל הגאולה העתידה שתהיה לנו. רחל מבקל בניה ואמר יש שכר לפעולתך ושבו בנים לגבולם. כל הגאולה העתידה מובטחת לנו בזכות מה? בזכות המעשה הגדול שרחל עשתה. כן? אבל מבחינת רחל לכאורה היא נדפקה. באמת, היא ויתרה ונדפקה לכל החיים עם שם רע ומה שלא יהיה. מבחינתה זה המעשה שלילי ביותר. היא עשתה מעשה גדול, אבל איבדה את הזכויות שלה, גם גשמי וגם רוחני. רק מה היא הרוויחה? שבזכות זה יהיה גאולה עתידה. אבל האמת היא לא ככה. והמדרש רבה מרגיש בזה ואומר לי המדרש ככה. ויזכור, אמר רבי, אומר ככה, מדרש תנחומה, אמר רבי יהודה, גדולה שתיקה שבזכות שתיקתה של רחל זכתה והעמידה שני שבטים בישראל. מה הפירוש? אתה צריכה להעמיד שבטים. נכון. אומר, יוצא מפה ככה. וזה מה שרשי מביא עוד חזל, ויזכור אלוהים את רחל ויפתח את רחמה. מה הקדוש ברוך הוא זכר? זכר שמסרה את הסימנים לאחותה. עכשיו התמונה מתחילה להיות ברורה. אם רחל לא הייתה מוסרת את הסימנים, לא היה אמור להיות לילדים לעולם. היא הייתה עקרה ולא אמור להיות לילדים. כל מה שיש לילדים זה בזכות זה שהיא ויתרה ומסרה את הסימנים. אם היא לא הייתה מוסרת את הסימנים, כן, יעקב היה מתחתן איתה בלי ילדים. לא היה ילדים, ואז בעל כוחו צריך לקחת את לאה בשביל להשלים את החסר. בזה שהיא ויתרה ומסרה את הסימנים, זכתה רחל לילדים. וזה מה שקורה פה, והזכור, מה זוכר? זכר שמסרה את הסימנים. וגדולה שתיקה, בזכות שתיקה שרחל זכתה, והעמידה שני שבטים בישראל. יוצא מפה שמי שמבטר, המעלה שלו גדולה, והוא לא יפסיד בעולם הזה. אז לאה הפסידה. לא הפסידה, הרוויחה, לא הפסידה כלום. הפסידה שתי שבטים. לא. כל בסדר. וזה הספרנו פעם סיפור מדהים שהיה עם הרב הגדול, הרב מנחת יצחק. הרב מנחת יצחק, רב יצחק יעקב וייס, היה ראש של העדה החרדית. גאון עצום, חיבר 11-10 ספרים מנחת יצחק. זה גאונות עצומה, הוא היה באמת קנה מידה של גאונות, ממש. יש לו גם פקיעות וגם עיון. התשובות שלו מאוד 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 חזקות, מאוד מאוד. הפסיקות שלו מאוד, מאוד טובות. ממש, היה לו ראש מאוד ישר. וכשהוא היה בחור, אז היה לו שם מאוד טוב, הוא היה בחור אילוי, והיה לו הצעות של שידוכים בצורה מיוחדת במינה, כל מיני הצעות מכובדות מאוד מאוד. והם נפלו בידיים של שטחן נוכל, פשוט נוכל, רמאי ונוכל. והוא הציע להם הצעת שידוך מעיר אחרת, והוא עשה את זה בצורה כזאת שהוא הלך אמר לצד השני לבחורה שהם סגורים על השידוך והם באים לסגור שידוך. ברגע שהם באו רק לראות אם שייך ואם יש מה לדבר. ולמעשה הוא הציע הצעה שקרית ביותר, הוא הציע בחורה חולנית ממש, ואפילו גם במראה שלה הייתה נראית חולנית, גם היה לה פצעים וכל מיני דברים, וממש לא היה שייך השידוך בכלל. וגמרא אומרת שהתלמיד חכם שעוד צריך להתחתן, לדבר המארץ בעדי, גמרא בקידושין, למה? הוא לא מבין בנשים, לא מכיר את סדר נשים, הוא לא מכיר אישה הזאת יפה, לא יפה, לא, אין פרופורציה, הוא לא יודע מה מדובר. אז הוא צריך לקרוא לאיזה המארץ שהוא בעניינים, שיגיד לו אם יש על מה לדבר או לא. ולכן, מה נהוג אצלהם? שלוקחים את האימא לשידוך, כן? זה הכי טוב ככה. אם אמא שלך אומרת לך שהיא בחורה טובה, אז אתה יכול להתחתן. אז הוא נסע יחד עם אמא שלו כדי לראות את הבחורה. וכשראתה אמא את הבחורה, מיד היא רמזה ברמז ברור לבן שלה, לא סוגרים שידוך, חוזרים הביתה. אבל הוא ראה שכבר הבחורה באה בצורה כזאת שהיא סוגרת שידוך והכל. והוא הבין שאם הוא אומר לה לא, היא מתביישת ויש פה בושה לבת ישראל, הוא עקף את אמא שלו בכוח, ולקח כוסית לחיים, והרים כוסית לחיים, ועשה את העסקה של השידוך.
ואימא שלו כעסה עליו בצורה קשה, ואמרה לו, אני לא מבינה, בשמה קראת לי, בשמה אתה מתייעץ איתי, אם אתה לא רוצה לשמוע, אתה רוצה לעשות דברים לבד, אתה יודע מה אתה לוקח, בחורה חולנית, מה אתה מדבר, המצב פה לא טוב בכלל, יש לך הצעות מצוינות, למה אתה עשית את המעשה הזה? אמר לה, אמא, אני ראיתי שהיא תתבייש, לא רציתי לבייש בת ישראל, אני סגרתי את השידוך. וככה היה והוא התחתן איתה. היא הולידה לו בן אחד בלבד ונפטרה. וזה עוד לפני השואה הכל. ואז הוא התחתן עם אישה שנייה, ולפני השואה, והוא הצליח להינצל מהשואה יחד איתה, ועלו לארץ ישראל. וזה מה שהיה הסיפור איתו. ואחר כך, נס ההצלה שלו כתוב במנחת יצחק בהקדמה לחלק ד' ולימים לא היה להם ילדים בכלל ועשו טיפולים, האישה השנייה הלכו לרופאים בדיקות, מתברר שהמנחת יצחק היה עקר שלא ראוי להוליד לעולם יוצא שכל מה שהוא הוליד יהיה בן אחד מהאישה הקודמת, החולנית הזאת זה היה נס לא בדרך הטבע הוא חשב שהוא עושה טובה לבחורה הזאת והוא מתחתן לא לבייש בת ישראל ברגע שהוא עשה טובה לעצמו. וזה מה שקרה בדיוק עם רחל. רחל אילולא הייתה מוסרת את הסימנים, לא היה לה ילדים בכלל. בזה שהיא מסרה את הסימנים, בזכות זה זכתה והעמידה שתי שבטים. כן? זה רואים את העניין שאדם שמוותר לא מפסיד פה בעולם הזה. הבן הזה הוא הוליד שבט שלם, יש לו 10-11 ילדים, כן, הבן שלו, הוציא את כל הספרים שלו וזה, כן, יש לאחריו זרע משפחה גדולה. הבן ציון אמר שבמשך 5 דורות האדם, בן יחיד יכול להוליד אלפי אלפים. אומר, יש לאדם בן יחיד, הבן יחיד הזה הוליד 10 דוגמה, נהיה לו כבר יש לו 10 נכדים. ה-10 האלה מתחתנים, הולידים עוד 10, פלוס מינוס, נהיה 100. 100 מתחתנים, הולידים 10, נהיה 1,000. בדור החמישי, 10,000. מבן יחיד אחד יכול להיות 10,000 ילדים רק ב5 דורות. כן? כן. לפי מה שכבודו אמר, יוצא שלאה לא שמע בכלל על מה שיעקב אבינו אמר ללבן, הרוב רחל בת אימא, ולמה רימיתני? נו. למה רימיתני? כן. לא, בטח שהוא רימה אותו, מה? לא מבין מה אתה רוצה. אז היא לא שמעה. מי? לא, לא, זה בטוח שלאה יודעת שיש סימנים ויעקב רוצה את רחל אבל מבחינתה זה מקרה שקרה ברגע האחרון יעקב 7 שנים בא לעבוד בשביל לאה פתאום ברגעים האחרונים לאה רחל קובעת איתו שידוך לעקוף את אחותה זה ככה היא ראתה את זה זה ברור שיעקב סגר עם רחל וברור שיש פה סימנים השאלה איך זה עבד מבחינת האמת והתורה שמספרת לנו יעקב בא לעבוד בשביל רחל אבל מבחינת לבן שהוא רימה אותה הוא בא לעבוד ללאה ורחל עקפה את רחל ועשתה סימנים אבל יעקב עומד ללבן בטח שהוא אמר אבל זה לא היה מוקלט מה השאלה הוא אמר לא שמע את זה לעולם בטח שלא בטח שלא, מה זה? זה מורכב, מורכב. אבל אם זה היה בימינו באמת, היו אומרים לרחל באמת את לא אוהבת. כן. ניתן עליו כזה בקלות, ממש את לא אוהבת. כן, לא פשוט. כן, אני איתך. הוא לא הסביר לנו שרחל, שלאה, מה שעשה לרחל, אז מה עשה את זה? היא לא יודעת שהיא עשה לה טובה, בעבר, ובעבר, מה? מה? לאה, מה אמרה לרחל, אז לוקחת את הדודאים, ואת בעלים, ואת כל זה, אז מה היא חשבה? מה? היא לא אמרה לעצמה, עשתה לי טובה, נתן לי סימנים. לא, מבחינתה היא חתרנית, מה עשתה לה טובה? היא ניסתה לדפוק לה את החיים והיא הצליחה לדפוק לה את החיים. אז למה היא גם מצאה כזה? כי לבן אמר לה שרחל יעקב בא בשבילה, ורחל פה לא גומרת לחתור נגדה. זה תמונה של לאה רואה אותה. אז עכשיו היא מדברת מאוד בעדינות, ממש מכל הלב. אומרת לה ממש בעדינות, אמת קחתך את אישי, היא לא קוראה לה חתרנית, לא קוראת לה רמאית, לא כלום, אומרת לה בעדינות, ממש בעדינות.
אמרת קחתך את אישי ולקחת גם את דודאי בני, ממש בעדינות, ממש צדקת. יחסית, יחסית למעשה, יחסית למעשה, פשוט מילים עדינות. אבל בהרבה מקומות בתורה מופיע כבר חושב משנה והופך. יאללה, בוא נמשיך. ויאמר יעקב פוגש בבוקר את לבן, מיסטר לבן, המדופלם, אומר לו, מה זאת עשית לי? הלו ברחל עבדתי עמך, ולמה רימיתני? דיברנו, סיכמנו, מה מדובר? ויאמר לבן, לא יעשה כן במקומנו, לתת הצעירה לפני הבחירה. מה התשובה? כמו שאומרים, אני שואל אותך שאלה, אתה עונה לי תשובה אחרת, לא יעשה במקומנו, אז היית אומר לי. זה הרבה. לא, לא. זה רוצה תשובה אחרת. זה לא בכלל משהו. שואל אותך שאלה, תענה, מה אתה עונה לי? לא יעשה כמקומנו. אז מסבירים מפרשים, שלבן אמר לו, אתה לא יודע לדבר, אתה, יש לך בעיה בהבנה. אומר לו, לא יעשה כן. אצלי, שאומרים לא זה כן. יש לך בעיה בהבנה איתי. לא יעשה כן. זה, אתה לא הבנת אותי. פשוט אתה צריך למדוד איך מדברים איתי. אצלי לא זה כן. אז אומר לו אחר כך, אפי זה מובן ההמשך לפרשה, שאחרי שיעקב אבינו הוליד את הילדים ב-14 שנה, אז אומר לבן ליעקב, ניחשתי ויברכני השם בגללך. אומר, כן, אז אני רוצה לעשות עסקה שתמשיך להישאר פה ובוא. ואז אומר לו, יעקב אומר ללבן, איך אני אעשה עסקאות איתך? אני לא יודע להתעסק איתך. לא זה כן, כן זה לא, ומה יהיה הסוף? אני לא יכול להתעסק את זה. אז הוא אמר לו, הן לו יהי כדבריך. כפה לשון, למה? אומר, העסקה הזאת תהיה לפי הכן שלך, לא לפי הכן שלי. הכן שלי הוא בעייתי, אתה יודע. אבל הכן שלך, זה הפירוש, הן לו יהי כדבריך. כפה לשון. כי הוא אומר לו, עכשיו זה עסקה לכן שלך ולא לכן שלי. ועדיין רימה אותו אחרי זה 10 מונים, שזה 100 פעמים. כידוע מהאריז"ל, שהאריז"ל השתתף בשיעור של השייח הקדוש. השייח הקדוש היה בו, הוא היה תלמידו של רבנו הארי. בשאר הכוונות מובא שמועות משם השייח הקדוש, מה למד אצל רבנו הארי. הוא היה ממש מהחבורה של רבנו הארי, ובכל זאת בעולם הדרוש, היה לו מעלה יותר מהארי. לכן הארי זה היה בא לשמוע את הדרוש שלו. הוא ישב וחישב, הארי זה אלשיך בשבת דרש, וחישב את 100 רמאויות. איך אפשר לרמות 100 פעמים, ניקודים, תלויים וזה, איך 100 פעמים. אחד מהאדמו"רי החסידים עשה ספר שלהם על זה, ואיך מחשבים 100 פעמים רמאויות. איך אפשר לרמות 100 פעם על הניקודים, ניקודים ותלויים. עכשיו הוא ישב, והארי זה היה, הוא חושב, מחשב, פתאום האריז"ל צחק, איזה צחוק גדול, באמצע השיעור. ואמר לו, המשך, מה אתה צוחק? הוא אומר לו, לבן היה פה בשיעור. וכל מה שאתה אומר, אמר, נכון. הוא אומר, פתאום אמרת משהו, אמר, זה לא נכון. אומר, אתה אמרת איזה רמאות שהוא לא ידע לעשות אותה. אומר, זה, אמר, זה, לא, לא עשיתי את זה. כן? ככה מסופר. טוב. ואז, מלא שבוע הזאת, אמר להמשך. מה שהוא אומר לנכון, זה נכון. כן? גם מה שהוא אמר לך זה שקל, הוא נכון, זה נכון. זה כן, מעניין. טוב, ואז ויבוא גם אל רחל, ויעקב גם את רחל מלאה, ויעבוד עמו עוד 7 שנים אחרות. וירא אדוני כשנואה לאה, ויפתח את רחמה. פסוק קשה מאוד. אז מצד אחד הפסוק אומר לי, ויעב את רחל מלאה. אז הוא אוהב את לאה. מצד שני, שנואה לאה. אז איך זה, איך אתה מסתדר? חס ושלום, בני שנואה זה בני 9 מידות, שזה חסרון גדול מאוד, שכתוב עליהם, בראתי את הפושעים ואת המורדים בי. השולחן ערוך בסימן רמ"ם אומר, שהאנשים האלה, זה הפסוק אומר, אין להם תקנה עולמית, אלא רק אבדון. וזה הבירור האחרון שנעשה, כמו שכתוב בנביא, איך כתוב שיהיה בירור גדול? הבירור הגדול? קדוש ברוך הוא בורר את הגלות, איך זה? כן, שכחתי, לא. לא, לא. ואיך שיהיה,
הקדוש ברוך הוא עושה לנו פה בירור גדול. למה? כל האנשים האלה שנולדו בתולדה רעה, בצורה לא נכונה, שזה בני סנועה, בני ישנה, בני נידה, בני תשע מידות, ובראותי את הפושעים ואת המורדים בי, כן? אז זה חסרון גדול. איך לא אפשר לומר חס ושלום על שראובן שהוא היה בני תשע מידות, צנועה לאה, אלא הכוונה, בזה שהוא אהב את רחל הרבה יותר, היא נחשבת כמו סנועה, אבל לא כפשוטו שהייתה סנועה. זה פירוש אחד. ולבני תשע מידות יש לנו עוד בעיה שבני תמורה. מה זה בני תמורה? בני תמורה זה אומר שהוא חושב על אישה אחרת. לכאורה זה מה שקרה פה. הראב"ד שואל את זה ומתרץ בבעלי הנפש ואומר שהוא לא הכיר כלום. הוא ראה, הוא ידע שהוא, יש לו פה מישהי. הוא חשב שבתעודת זהות קוראים לה רחל וקראו לה לאה. היה פה טעות בזיהוי, אבל הוא לא חשב על אישה אחרת, הוא לא הכיר שתיים, הוא לא הכיר אחת והוא חשב על אחרת. הוא בכל זאת הזוהר הקדוש בדקות אומר שלכן יעקב ראובן בלבל את צורי אביו, בגלל שהיה לו בחינה של בני תמורה. לא ממש חס ושלום, אלא משהו מזה. ולכן הוא חטא בבלבול את צורי אביו. ומצד שני, יוסף היה בכור, למה? כי במחשבה הוא היה הבן הבכור, לפי המחשבה. איך שיהיה, אז אם כן רואים שהיא לא הייתה סנועה ממש. אבל מחילה, זה בלה להרישום, ביה ראשונה, הוא הבא ראובן. נכון, במיוחד מזה עם ראובן, והוא חשב שזה רחל. הוא אומר, מה הפירוש חשב שזה רחל? הוא חשב שהגוף הזה קוראים לו רחל. הוא לא שהוא חשב על מישהי אחרת, הוא חשב על מי שנמצא לידו. מי חשב שמי שנמצא לידו קוראים לה רחל, וקראו לה לאה. הוא לא הכיר אותה. לפי מה שאנחנו אומרים, שעבר שבע שנים, היא הייתה בבאר ילדה בת 11, ושהתחתנו הייתה בת 18. יש פרופורציה מגיל 11 ל-18, אתה מכיר מישהו? אני אראה לך ילדה בת 11, אחר בת 18, תדע שזו אותו אחת? אין אבא אמנה שתזהה אותה. ולכן הצליחו לרמות אותו עם הכל. לכן הכל עבד בקלות, כאילו, לבן תפר את זה מאוד יפה. כאילו, הרמות הייתה פה בצורה מאוד ברורה ויפה. טוב? לא ממזר, בני תמורה. בני תמורה. זה נקרא בני תמורה. זה תמורה. זה השם. זה בני תמורה. זה בשולחן ערוך מובן. עכשיו היה, כבודו עכשיו לקח אותנו מסביב, עשו את חייל יעקב עם אחי מלאה. איך זה מסתדר לנו עם הגדולה לגדול והקטנה לקטן? והאם לא כדאי לבוא להגיד, מרוב שרחל נתנה לה את סימנים, את הכל, בגלל הרגשה טובה, עד שלאה האמינה שזה שאלה מזו. כן, עכשיו ככה, בלילה כשהתעוררו בבוקר, לאה שואלת את, יעקב שואלת לאה, אומר לה, נו, מה העניינים? שלבן אבא שלח רמאי ולמד באוניברסיטה ויש לו תואר דוקטור לרמאות, זה אנחנו מכירים אותו, נשלח אותו לכנסת. אבל את אמורה להיות צדקנית, אמורה להיות צדיקה, איזה צדיקה משקרת, איפה הרמאות שלך? אבא שלך רמאי, אנחנו מכירים אותה, אבל מה, איפה את בתמונה? אומר המדרש, אמרה לו, אתה רמאי בן רמאי. אומר, גם אתה עשית את זה. מה, מה? אומר, שאתה רימית את אבא שלך, ומה עשית? זה היה מותר לך, נכון? לגנוב את עשיו עם הבכורה, ולגנוב אותו עם הזה, זה מותר, נכון, רמאי? אז אני פשוט, זה שידוך חסר והמכסה. אתה עשית רמאות, וגם אני, זה. נשאלת השאלה, מה זה השפה הזאת, מה? הסבא הסביר את זה מאוד יפה. אמר לה, אתה קנית את, היא אמרה לו ככה, אתה קנית את הבכורה ברמאות, ולכן קיבלת את הברכות ברמאות, שזה מגיע לבכור, נכון? לכן אמר יצחק, שהוא שמע ועקבני זה פעמי, אמר גם ברוך יהיה, את בכורתי לקח, ולכן גם אתה לקח את ברכתי, מי שקיבל את הבכורה, קיבל את הברכות. אומר הרע אמרו הגדולה לגדול, אז כמו שקיבלת ברמאות את הבכורה ואת הברכות, קיבלת גם אותי ברמאות, כי זה אותו עסקה, הגדולה לגדול, אז ממילא הכל בעסקה, אתה לא יכול להיפרד מהעסקה, לקחת רק מה שמשתלם. והעסקה אומרת, בכורה, ברכות ולאה, אז הכל מסודר, בסדר? ואז, מה, אתם לא זוכרים שסבא אמר את זה? ויאר השם, היה אומר את זה כל פעם.
ואז ויהיה השם כשנואה לאה ויפתח את רחמה. הגמרא במסכת ברכות אומרת, איך אפשר הקדוש ברוך הוא לא מדבר אפילו בגנות בהמת מאה? הקם הקדוש ברוך הוא 8 אותיות כדי לא לומר בהמת מאה, בנוח, והבהמה אשר איננה טהורה. אז איך לומר על לאה שהיא הייתה שנואה? נגיד שזה נכון. ככה להשמיץ את לאה, ככה לכתוב בתורה עליה? ככה הגמרא שואלת. מתרצת הגמרא ואומרת, מה היא שנואה שהייתה שונאת את עשיו? לאה פחדה שהיא תיפול בידיים של עשיו, והייתה בוכה ומתפללת לא ליפול בידיים של עשיו. וזהו, וירא השם כשנואה לאה. מה זה שנואה שהייתה שונאת את עשיו? אוקיי. האריז"ל עושה מזה סיפור. מה זה סיפור? האריז"ל אומר, אדם הרי יעקב אבינו היה דיוקנו של אדם הראשון. וכמו אדם הראשון היה לו שתי נשים, הראשונה הייתה פלונית, כן? והשנייה הייתה חווה. ככה יעקב אבינו יש לו שתי נשים, הראשונה זה לאה שזה פלונית, והשנייה זה הייתה רחל. אריז"ל אומר שלאה נוצרה מאחוריים של אמה, היא הייתה דינים קשים והיא הייתה סתרא אחרא גמורה לגמרי. לא לחינם אמרו הגדולה לגדול, זה היה אמרה של נבואה, עולם אומרים, מה זה עולם אומרים? אכפת לי מדבר שטויות. אלא זה היה מאמר של נבואה. לאן נוצרה בדינים גדולים ובסתרא אחרא גמור, היא הייתה כמו פלונית. על ידי התפילות ומעשים טובים שלה שהיא בכתה בלי סוף, שהריסים נפלו לה ועיני לאה עיני הרקות, כל כך הרבה התפללה ובכתה, היא נהפכה להיות בקדושה לגמרי, לא רק בקדושה לגמרי, אומר רבנו ארי, אלא הגיעה לדרגה יותר מיעקב ויותר מרחל. והיא הגיעה לדרגה של אלמא דאיתקסיא. ולמה יעקב לא אהב אותה ולא הכיר אותה? כי הוא לא הבין את דרגתה. הוא לא ידע עם מי מדובר פה. היא הייתה מאלמא דאיתקסיא, רחל מאלמא דאיתגליא, ולכן היא נקברה עליהם הדרך. ולאה, למה קבורה במערה? בגלל שהיא מעל מדית קסיה, מחוסה, ולכן הוא לא הכיר אותה. מתי הוא הבין עם מי הוא התחתן ומי זה לאה? רק שקראו לו ישראל בגיל 99, כשנתיים שלוש לפני מותה שלו לאה. רק אז הוא הבין עם מי יש לו עסק ומי זה דרגתה של לאה. ולכן בספירות זה ייחוד ישראל ולאה, יעקב ורחל. ישראל יעקב, אין ייחוד יעקב ולאה, אלא ישראל ולאה. כי להגיע לדרגה הגבוהה של אלמא דאיתקסיא צריך להגיע לדרגת ישראל, שהוא הגיע לזה רק בגיל 99. והיא נפטרה כשהוא היה בגיל 101. כן? ממש כלום. ורואים מה כוח התפילה. לאה על ידי תפילות הגיעה, נהפכה להיות מסתרה אחרא גמור, הפכה להיות קדושה, ולא רק קדושה אלא יותר גבוהה מכולם. זה הפלא הגדול שהיה פה בלאה. זה רבנו ארי באוצרות חיים מספר, אתה ממש מנתח את הדברים באריכות גדולה מאוד. זה לאה הדרגה שלו. וזהו, וירא השם כשנואה לאה. מה זה שנואה? שהייתה שונאת את עשיו, ועל זה התפללה לא ליפול בידיים שלו. מה זה? זה לא פיזי, זה היה פה פעולה רוחנית גבוהה. היא הייתה סתרא אחרא ממש, היא הייתה כמו פלונית ממש רעה, והיא הפכה להיות קדושה על ידי התפילות שלה. כמה היא בכתה, כמה התפללה, לכן ויפתח את רחמה. נשאל את השאלה, מה הקשר? אם אני אומר כפשוטו, וירא השם כשנואה לאה, ויפתח את רחמה, אני מבין. אבל אם אתה מפרש שנואה, פירושו שהיא שנאה את עשיו, מה הקשר ויפתח את רחמה? נו, היא שנאה את עשיו, לכן ויפתח את רחמה, מה אתה מדבר? מה, לא נדבק משפט למשפט? אלא מסביר פה בספר קדושת לוי בצורה יפה. חז"ל אומרים, למה היו אמותינו עקרות? כן? למה היו אמותינו עקרות? אז חז"ל אומרים, בשביל שהקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. שאדם יש לו צרה, אז אדם מתפלל יותר טוב. מה לעשות שזה ככה? אז לכן הקדוש ברוך הוא עשה אותם עקרות. עכשיו, לאה לא היה צריך לעשות אותה עקרה. למה? וירא השם כשנואה לאה. היא שנאה את עשיו. כל כולה תפילות, מכל ימי חייה, 24 שעות בוכה. למה? תפילות.
אז היא כל החיים שלה התפללה, מה אתה רוצה עכשיו גם לעשות את ההכרה? מה פתאום? בעלה השם כיסנו עליה, שהיא שנה את עשיו, ולא ליפול בידיים שלו, התפללה בלי סוף, והפתח את רחמה, לכן היא לא צריכה להיות עקרה. מה שאין כן רחל, שלא בכתה מימי חייה ולא התפללה כמעט, אינה רק יוצאת ידי חובה, לכן עשה אותה עקרה כדי שהיא תתפלל. אבל לאה לא צריכה להתפלל, מספיק מה שהתפללה עד עכשיו, מובן? זה פשט. יש עוד פירוש בזה, בער השם כסנו עליה, שהיא סנה את עזה ולכן ויפתח את רחמה. זה רמבן על התורה. הרמבן על התורה אומר, איך יעקב הסתכל עליה? למה היא מרמה? כאילו, אני מבין, אבא של הרמה, אין שאלות, הכל בסדר. אבל למה לאה מרמת? היה בטוח יעקב שהתסריט הוא כזה. יש לנו גמרא במסכת קידושין, שאם אדם נושא אישה וטוען ויש לה מומים בסתר שאולי ידע אותם, לא נאמן. והוא לא יכול לטעון מכך טעות. למה? כי פעם אנשים לא היו מתרחצות בבתים, לא היה דבר כזה מרחץ בבית, אלא היו מתרחצים בחמם, בית מרחץ הציבורי. וכולם ידעו על כולם הכל. לא היה מצב של הסתרה לדברים. שלאה עכשיו, אם יש אישה עקרה, בחורה שהיא עקרה, כולם יודעים שהיא עקרה. נכון? מה זה עקרה? נעקר להווסת. כולם יודעים שהיא עקרה. אמרתי לך איך? נעקר להווסת. אין. אבל איך אנשים ידעו מזה? בתחצות. מה השאלה? כמו שהווסת בדיוק אתה בא... נו באמת, מה? זה יודעים, הכל היו יודעים. יש לנו מישהי בשכונה שאין לה רחם, איך הרחם? זה העילוני, זה לא עקרה. עקרה זה מי שהיה לה ונעקר. שאין רחם זה עקורה מעיקר, זה כבר משהו אחר לגמרי. עכשיו, איך עקרה מתחתנת? מחפשים אדם תמים, שלא מבין הרבה, ומפגישים אותו עם מישהי אחרת כמובן שהיא לא עקרה, ודוחפים לו ברגע האחרון את השנייה וזהו. וזה מובא ברמה. מנהגי אשכנז הקדמונים, בראשונים מובא, שלכן חתן צריך להתענות ביום חופתו. למה? כי ככה היו עושים לחתנים. משקים אותם קצת משקה, ומכניסים לו אישה אחרת ברגע האחרון בחופה. ולכן תקנו שהחתן יתענה ולא יוכל לשתות ולא יוכלו לרמות אותו. זה מקור התקנה של אחד של הפוסקים של האשכנז לצום ביום חופתו. בסדר? אחרי חתונה הוא משלים עם זה. סתם סיפורי סבתא מכרו לכם. סיפורים, סיפורי סבתא. סיפורי סבתא. סיפורי, כל הסיפורים שאתה קורא, זרוק אותם לפח זבל ישר. סיפור שהיה, מה מי שכותב? הוא צריך למכור ספר. מה, אני לא מבין איפה התמימות שלך הגיעה. הסיפור שהיה כך היה. סבא, ההורים של סבא, כן, היו שכנים, אבל כן, הם היו שכנים עם משפחה אחרת, והם סיכמו ביניהם, כמו שהיה מקובל בדורם, שהילדים הקטנים, היא הייתה ילדה קטנה, והוא היה ילד קטן, סיכמו שהם התחתנו ביניהם. ככה היה פעם, כן. ככה היה, ההורים סיכמו, לימים היא גדלו, קראו לה שושנה, והם גדלו, והיא לא התאימה לו, היא לא התאימה לו בכלל, והיא לא התחתנה לעולם. היא לא התאימה לו, ואז הוא לא התחתן איתה, למרות כל ההסכם ולא זה, הוא לא התחתן איתה. וכל, זהו, פה התחיל הספור ופה הוא נגמר גם, וזהו, כל השאר זה דמיונות. וכל ימי חיה היא הייתה באה והוא היה מפרנס אותה. תמיד סבתא הייתה אומרת, הרב עובדיה, שושנה מגיעה. כן, ואז הוא היה מוציא את הכסף במכין ומביא לה. כל פעם הייתה צריכה כסף, הוא היה מפרנס אותה. זה הסיפור שהתחיל, ככה הוא התחיל, ככה הוא נגמר, וכל השאר... סיפורים. כן, סיפורים שלא היו ולא נבררו. נגמר, מספיק. מלח, זה פפריקה. כן, זה... מה לעשות? אותו דבר, אבא היה מוחה. אבא היה מוחה על הסיפורים שמספרים על הסבא, על אבא שלו.
הרב יעקב, אבא של סבא, כולם מספרים שהוא רצה אותו בחנות, והוא לא רצה שהוא יבוא לפורת יוסף, רבי עזרא עתיה בא אליו בחנות. לא היו דברים מעולם. לא היה. זה סיפור. זה סיפור. מה אתה לא... מה זה הדברים האלה? הסבא, הרב סבא גלה, כמו שקראו לו, הוא היה יהודי בן תורה ותלמיד חכם, והוא נותן גם שיעורים, והוא יודע להישב, והוא יודע לדבר. מה היינו בכולם? וכל הילדים שלו הוא שלח לישיבה לפורת יוסף. את כולם. והוא רצה שהם ילמדו תורה, והוא היה איש תורה כולו, הכל היה מושלם. רק הסיפור שהיה כך היה. ויש גם הקלטה של נעים, אחיו של סבא, מספר את זה. יש סרט. הוא אמר לו, הסיפור שהיה כך היה. סבא היה לו מערב יעקב, היה לו מקולת, והוא היה צריך עזרה בצהריים. אז הוא ביקש, היה ממש ימי צנע, ימים של רעב, אז הוא ביקש מהסבא בצהריים, תבוא, תהיה בחנות, תלמד בחנות, תשמור, אני אלך להביא סחורות ויחזור. ואז הוא ישב בחנות, והיה לומד בחנות, והגנבים של השכונה ידעו, משתיים עד מאחד עד שלוש אפשר לגנוב, והיו באים וגונבים וגונבים, והסבא הגיע ראה שזה לא עסק בעסק ביש, שאלה לו אתה לא ראוי לשמור גם כן, שאלה אותו, ואז הוא שם את תנאים במקומו לשמור, וזה התחלת הסיפור וסוף. אבל הוא מסר נפש על התורה, והוא שלח את כל הילדים שלו, מה שהיה מאוד נדיר באותו דור, את כולם הוא שלח לפורת יוסף. מה זה מספרים? זה מוציאים. הוא לא בא ולא כלום. לא בא ולא כלום. סיפורי סבתא שלא היו ולא נבראו. וזה להוציא לעז, זה להוציא לעז על סבא גלי, כאילו על רבי יעקב. הוא היה אדם בן תורה לגמרי. לא רק זה, הוא עלה לארץ ישראל, סבא היה בגיל 5, מה פתאום? הוא היה בגיל 5. והוא למד גם בכותב, באגדד הם למדו, ואז הם היו פה עד גיל 8. בגיל 8 הוא חזר למסחר לבאגדד, הוא חזר והוא לקח איתו את סבא, ואז הוא הראה להם, כמו הוא יודע בגיל 8, יודע משניות וזה, שבארץ ישראל לומדים הרבה יותר טוב מבאגדד. הרמת לימודים בבאגדד הייתה הרבה יותר נמוכה, ואז העמידו אותו על כיסא ובחנו אותו וזה, וראו כמה הוא יודע. זהו, זה מה שהיה. מקטנות הוא גידל אותו לתורה ומסר נפש עליו ושילם עליו, הכל כדי שילמד בישיבה. כל שאר הסיפורים, סיפורי הבל ורות רוח. עוד סיפור אתה רוצה לשמוע? היה סיפור, כן, סיפורים, כל. ומעיין עומר, הרב יהודה נקי, היה סיפור שמספרים שהוא ישב ולמד, והיה נזילה מהגג, והוא ישב ולמד ושם מזרון על הראש שלו. ועד שהמזרון נהיה רטוב, ואז הוא הביא עוד מזרון ועוד מזרון, וככה הוא ישב ושבע מזרונים על הראש שלו, והוא יושב ולומד. סיפור מעניין, נכון? הוא הלך, שאל את סבא, הוא שאל את סבא אם זה נכון הסיפור. הרב יהודה נקי שאל בלשכה, הרב אמר לו, אני נראה לך אבא, פה יורד מים, אז אני אלך פה, אני אזוז את זה וילמד, מה אתם עושים אותי כזה אבא? ככה הוא אמר לו. אם יסבו את הסיפור הזה, אני לא יאמין. יוציא את הרטור, יוציא אותם. בקיצור, חבל על הזמן. יהיה בסדר. לא מבין, לא מבין. אנשים אוהבים... מה שיהיה רטור, שם בצד. לעשות... עזוב אותך, נו. יאהבה נפשית. יהיה בסדר. יאללה, בוא נמשיך. כן. זהו, עכשיו אומר, אני אגמור את הרמב"ן. הרמב"ן אם כן אומר, זה מה שקרה פה עם לאה, מבחינת יעקב. הוא היה בטוח שהיא עקרה. עלה, קרא לאבא של לבן, אמר לה, ביתי, עקרות, מתחתנות, יש סדר בחיים איך הן מתחתנות. מוצאים תמים, הנה מצאנו את התם שלנו, וברגע האחרון דוחפים אותך לחופה. אם את לא רוצה לשתף פעולה, ילבינו שערותייך, תישארי בבית אצלי. אבל אם את רוצה להתחתן, ככה מתחתנים. לימד אותה משפט הרמאות, כאילו ככה זה עובד. ולכן היה בטוח יעקב של רעה הכרה, ולכן היא שיתפה פעולה עם אבא שלה.
אליבא דאמת היא עשתה את זה והיא הייתה מוכנה להתחתן בצורה לא נכונה, בצורה כזאת היא בזויה, בגלל שהיא שנאה את עשיו, נכון? אבל זה אליבא דאמת, מה שאנחנו יודעים. אבל זהו, וירא השם כשנאו עליה, שהיא שנאה את עשיו. אבל יעקב חשב שהיא התחתנה כמשפט העקרות. לכן ויפתח את רחמה, להראות ליעקב אבינו שהיא לא עקרה. אז למה התחתנה ככה מוזרה? אומר שהיא לא ליפול בידיים של עשיו. זה חלק מהצדקות שלה, העיקר לא ליפול בידיים של עשיו. זה הרמב"ן על התורה ככה מפרש. ותר לאה ותלד בן ותקרא שמו ראובן, כי אמרה, ראה אדוני בוני כי אתה יבני אישי, רשי. קרא שמו ראובן, רבותינו פרשו ואמרו, ראו מה בין בני לבין חמי. מי זה חמי המדופלם? מי זה יצחק אבינו? מי זה בן חמיה? מי זה בן חמיה? זה עשיו. שמחר את הבכורה ליעקב ושנא אותו, וזה לא מחרה ליוסף ולא ערער עליו, ולא יודעת שלא ערער עליו, אלא שביקש להוציאו מן הבור. כאן זה גמרא במסכת ברכות, נשאלת השאלה, זה לא מה שכתוב בפסוק. ותקרא שמו ראובן, מה כתוב בפסוק? למה קרא שמו ראובן? ראה אדוני בעוניי, אל תאייב, אני אישי. מה אתה מחפש פירושים אחרים? דרשות, אפשר לדרוש הרבה דרשות. אבל רש"י לא מוכן לשמוע על הפירוש, והוא אומר לי, רבותינו דרשו פירוש אחר. למה? תפרש מה שכתוב בתורה, תגידו פירושים. אלא היה קשה כאן לרש"י, מה השתנה ראובן מכל השבטים? אצל ראובן כתוב, אתה ותקרא שמו ראובן כי אמרה. אצל כולם כתוב קודם סיבה ואחר כך השם. שנוא אנוכי ותקרא שמעון שמעון. לוי שיהיה אליי, לוי. עודה את השם, יהודה. כל אחד יש את הסיבה ואחר כך את השם. אבל אצל יער וראובן התהפכו היוצרות. ותקרא שמו ראובן כי אמרה. וגם הלשון כי אמרה. מה הפירוש כי אמרה? אז אומר, היה פה שתי דברים. היה טעם אמיתי למה נקרא שמו ראובן, זה ראו מה בין בני לבין חמי. זה הגמרא דורשת במסכת ברכות. אבל כשיעקב שאל אותה למה את קורא את שמו ראובן, היא מכרה לו תירוץ אחר. היא לא אמרה לו את האמת. כי אמרה, אתה יבני אישי. ליעקב היא אמרה סיבה אחרת, והטעם האמיתי הסיבה אחרת. למה? כי מה הסיבה שאומרים פה? ראו מה בין בני לבין חמי. מה פירוש ראו מה בין בני לבין חמי? שיעקב, יוסף, למרות שהאחים שנאו אותו ורצו למכור אותו, נכון? אז ראובן הציל אותו מהבור, למה לא נקנו נפש, נכון? ראובן הציל אותו. עכשיו יעקב היה אסור לו לדעת בכלל מעניין של המכירה, לעולם לא ידע יעקב מהמכירה. אז איך היא תגיד לו את הסיפור הזה? מה היא יכולה להגיד לו? כאן הרי מדובר פה על המכירה, ראו מה הבן בני. הבן שלה, ראובן, לקחו לו את הבכורה בכוח, הוא לא מכר את הבכורה. יוסף לקח לו את הבכורה. ולא רק שלקח לו, הוא הולך מציל אותו. עשיו מכר את הבכורה ושונא, ויסתום עשיו את יעקב. למה? על הבכורה שלקח ממנו. מכרת ואתה כועס, מה? ראובן לא מכר, לקחו לו בכוח, ולא רק שהוא לא שנא את יוסף, אלא עוד אהב אותו והציל אותו מהבור. יעקב אסור לו לדעת את זה, כי יעקב לא ידע מה המכירה. אסור, לעולם לא ידע יעקב מה המכירה. לכן כשיעקב שאל אותה, למה קראת ראובן? כי אמרה, דווקא לא תירוץ, אתה יבני אישי. אבל זה לא נכון. אלא דרשו רבותינו, ראו מה בין בני לבין חמי. כן? ככה מביאים במפרשים. כן, יאללה, נו, למה? כן, זה ברור, כל רש"י שמה, אבל לא, והסתמו בעלי חיצים, הכל זה היה בנבואה. רק רגע, בנו צעדה עלי ראשי תיבות בצע, מה בצע כי נהרוג את אחינו, אותיות שניות, בנות נו, צעדה עין. עלי למד נעל, בחרו אותו בשביל לבין גור נעל. נעליים. נעליים, כן. וסופט אבות יהוד עשרים כעשה. יפה מאוד. הפעם ילווה אישי אליי, ותקרא שמו לוי, אומר החזקוני, אומר, נולד ילד אחד, האישה מרימה אותו ביד אחת. נולד ילד שני, מרימה אותו ביד שנייה. נולד ילד שלישי, צריכה שבעלה יעזור לה לבוא ללוות אותה. פירוש פשוט, אלווה אישי אליי. עוד פירוש יש בזה, עוד פירוש יש בזה, אלווה אישי אליי, אומר, עד עכשיו האישה לא מצווה פיה ורבייה, איש מצווה פיה ורבייה, אישה מצווה לשבת יצרה.
יוצא שהבן ראשון הוא מקיים פירה ורבייה, היא מקיימת לחשבת הצרה. בן שני הוא מקיים פירה ורבייה, היא מקיימת הצרה. בן שלישי הם התאחדו. ילווה אישי אליי, שתינו מקיימים אותו מצווה, לשבת יצרה. במובן, זה בן אישי אליי. אחר כך אומר, אבל היא בנים ואימן מתה אנוכי, וייחרף יעקב ברחל, תחת אלוהים אנוכי. פלא פלאות, אומר כאן התרגום. התחת אלוהים אנוכי, אשר מנע ממך פרי בטן, אומר, אמיני את בעיה, הלא מן קודם השם תבין. מה הפירוש? אומר הרב ישראל מאפתא, המילים אחרי אלוהים זה במוכן. א' ב', במוכן. היא חשבה שלהוליד ילדים זה דבר מה בכך? במוכן זה דבר טבעי, מתחתנים, צריך להיות ילדים, מה פירוש, למה לא? ולכן היא לא עשתה מזה סיפור. אמר לה יעקב, זה לא עובד ככה. ילדים, זה כתוב מפורש שזה מעתיקה קדישה, כמו קריאת ים סוף. יש זיווג הנשמות שהוא משמיני עצרת עד קריאת ים סוף, עד שביש הפסח, ובקריאת ים סוף זה הלידה של הנשמות. וזה מה שהוא אומר, המיני את בעיה, את חושבת שזה דבר טבעי, הלא מן קודם השם טבעיים. כדי לזכות לילדים, צריך שזה יבוא מעתיק, את צריכה הרבה רחמי שמיים, זה לא דבר שבמוכן. היא חשבה שזה במוכן, הוא אומר, תחת אלוהים אנוכי. המילים אחרי תחת אלוהים זה במוכן, תחיל שזה במוכן, לא. הלא מן קודם השם, צריך לעתיקה קדישה להגיע. זה מה שכתוב בזוהר, בקריאת ים סוף, בעתיקת תליה מילתא. כל קריאת ים סוף היה בא מעתיק. גם הלידה, כל העניין של הלידה זה בא מעתיק, לידת הנשמות והלידה הפיזית. לכן צריך הרבה רחמי שמיים בשביל להיות ילדים. זה רואים בתורה, שלמרות שכתוב זכר ונקבה ברעם, ויברך אותם אלוהים פרו ורבו. אתה רואה שהם היו זכר מושלם ונקבה מושלמת. בלי ברכה לא היה להם ילדים. יכול להיות אנשים בלי בעיות רפואיות והכל מסודר, אבל אין להם ילדים. למה? כי ככה זה, צריך ברכה מיוחדת לילדים. זה לא דבר מה בכך, זה לא דבר טבעי. וגם זה תלוי במזל, ורואים את זה בחוש, שאדם עובר דירה. האדם הוא מחליף, משנה מקום, משנה מזל. לפעמים יש מצב, מאז שהוא עבר דירה, מאז אין ילדים. למה? כי משנה מקום, משנה מזל, יש לטובה ויש להיפוך. זה מאוד מורכב העניין של הילדים. זה לא דבר של מה בכך וטבעי שזה קורה, ממש לא. אלא צריך הרבה רחמי שמיים בשביל הדבר הזה. רבי חנניה בן עקשיא אומר.